וואי, תקשיבי. את חייבת לראות את זה. אני עשיתי תחקיר באינטרנט על כלובים מגניבים לחיות, ואתה גם מצאתי. זה הסרטוט החדש של הכלוב של רקסי. פה, תראי, בקומה הראשונה זה לרוח, קומה שנייה זה לשינה, אם תבוא איזה ארנבונת לבקר. פה, במקום הדרגות, שמתי לו מגלשה כזאת, ומאחורה, ג'קוזי עם סודה, אה? הלו? מה נהיה? מה, את מבוססת עדיין בגלל שהפסדנו במשימה? תמיד המשימה שלי ניצחתי.